אז העברנו את הקונטקסט לדו סמפינג, הוא עשה, חזיר תשובה, יופי. אז זה באונדרי אחד, באונדרי נכנס. מאוד מאוד פשוט להבנה, זה הבאונדרי הכי קל להבנה, והנה הבאונדרי השני, רואים אותו קצת פחות טוב ולא נורא. פה אנחנו הולכים לצאת מהאפליקציה שלנו. אנחנו מגדירים איזשהו טיימאוט שאנחנו רוצים לעבוד איתו, אנחנו מייצרים ריקווסט עם קונטקסט, זה API קצת מוזר שיש ל-HTTP, ובעצם אנחנו מעביר לו את הקונטקסט ויוצאים עם בקשה. עכשיו מה יקרה? שבעצם או שיחזור ריספונס או שיחזור טיימאוט, הגדרנו עד 100 מיליסקנד אני מוכן לקבל יציאה מהבאונדרי שלי. אז בעצם זה שני באונדריז מאוד מאוד פשוטים שיש לחבילה לתת לנו. עכשיו בואו נסתכל קצת יותר על ה-API שאיתו אנחנו עובדים. כי קונטקסט, כמו שראינו, אז הצמדתי טיימאוט, קראתי טיימאוט, לא היה פה איזה משהו מיוחד. בואו נסתכל קצת פנימה ולראות מה אפשר לעשות. אז האינטרפייס של קונטקסט נראה ככה, מאוד מאוד פשוט, אבל צריך להבין מה כל מתודה מחזירה לנו, מהסיבה הפשוטה שאם לא נתייחס לחלק מהתגובות, אחד, יהיה לנו leakage, ושתיים, אנחנו אפילו לא נדע לאיזה ערך אנחנו מצפים. אז הדבר הראשון זה deadline. לכל קונטקסט יש deadline. בעצם כמו שאמרנו, יש timeout שאנחנו יכולים לתשאל אותו, אבל אם תשימו לב, החבילה אומרת בערך החזרה, היא מחזירה גם זמן וגם איזשהו בוליאן. עכשיו, למה אנחנו צריכים שני ערכים? הערך הראשון בעצם אומר מתי פג הדדליין הזה, זאת אומרת מחר, עוד 10 דקות, שנייה, נגמר, והשני לא אומר אם יש או אין, מתי או אם הוא פג או לא, סליחה, אלא אם הוא קיים או לא בכלל, האם יש דדליין. אוקיי? במקום ליצור שטיים יחזיר כאן איזשהו אפס, כל מיני ערכים מוזרים, בעצם מחזירים פה כן, לא, יש או אין. מאוד מאוד פשוט, אז בדרך כלל שאתם רוצים לבדוק, אם יש דדליין, אתם בעצם רק בודקים את הבוליאן. הדבר השני זה done channel. בעצם אנחנו שואלים אותו, סיימת, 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 זה מה שבדרך כלל עושים, תכף נראה איך עושים את השאילתה המעצבנת הזאת, אבל בעצם הוא מחזיר לנו את ה-channel שמקבל event. ברגע שהוא סיים, הוא שלח לנו event, והקונטקסט הזה סיים, אסור להמשיך לעבוד. ואם הוא סיים, למה הוא הפסיק? אז יש לנו את ה-error, error מחזיר את ה-error שאיתו הוא סיים. יכול להיות שמישהו ביטל את הקונטקסט, זאת אומרת, אמר, רגע, תפסיק לעבוד בהוראה מיידית, או שמישהו אמר, רגע, נגמר לך הזמן, שזה הגעת לסוף הדדליין שלך. אז יש לנו שני סוגי אירורים שאפשר להחזיר, וגם את זה תכף אני אראה. והרביעי זה משהו שהוא קצת לא קשור כל כך לקונטקסט, כי אמרנו שאנחנו רוצים להעביר דדליינים, ואנחנו רוצים להעביר איזשהו מידע, אז value הוא בעצם נועד רק לדבר אחד, להעביר מידע, לגרור מידע על הקונטקסט. ובעצם הוא נותן לנו, כיוון שלגו אין עדיין, שכחתי איך קוראים לזה? תודה, ג'נריקס. אז בעצם אנחנו מקבלים, מעבירים אינטרפייס, מקבלים אינטרפייס. כיף חיים למי שרוצה לפרש את זה, אבל תכלס מה שאתם מעבירים, ואני תכף אראה, בעצם אתם מעבירים מידע מאוד מאוד בסיסי. השימוש דרך אגב הכי הכי נפוץ לוואליוז, שרוב הסיכויים שאתם כבר משתמשים בזה בגו, גם אם לא שמתם לב, זה להעביר מטריקות. אנחנו במשרדי אפסלייר, אפשר לבוא, כל מיני דברים כאלה. אני אעשה אולי ריקאפ בהמשך, כי חבל. אז בעצם, פרמורקים של מטריקות, רושמים המון המון מידע באמצעות value, וככה הם מעבירים בין הבאונדריז, אם זה מידע של דוגמה טרייסים, אז שמים value שהקונטקסט הבא יוכל לקרוא אותו, יקרא, יעשה טרייסינג לקונטקסט הבא, ואנחנו העברנו עכשיו מידע בין boundaries. אז זה שימושי מאוד, בעיקר אם אנחנו רוצים להעביר מידע ממש ממש רחוק פנימה, אז כמו שאמרתי, מטריקות וטרייסינג זה קלאסי, אני אראה דוגמה איך עושים שימוש גלובלי ב-value. יש שני initial context שמתחילים איתם, הרי אם לא התחלנו עם משהו שקיבלנו מבחוץ, אם קיבלנו עכשיו קריאת API מבחוץ, אז יש לנו context
להשתמש בו. אבל אם אנחנו עכשיו רוצים להתחיל אנחנו את כל התהליך ואין לנו קונטקסט לעבוד איתו, אז אנחנו צריכים לעבוד עם שני סוגים. אז יש או to do או background. background אומר תרוץ כאילו ברקע, בסדר? ו-to do הוא תכלס background. אוקיי, רק שתדעו, הוא סמנטי בשביל המפתחים להגיד, אני עוד לא החלטתי מה אני עושה פה. אבל אני יודע שאני רוצה קונטקסט. זה אומר שאולי אני יכול להחליט שיהיה לי קונטקסט ממקור אחר, יכול להיות שיהיה לי קונטקסט מ-API boundary אחר, אבל עוד לא החלטתי. אז אני שם to do. עכשיו, שוב, זה משהו שהחלטה שלכם, אם תשימו background עם notation של to do, replace it, זה אותו דבר, ומאחורי הקלעים זה בדיוק אותו קונטקסט, אין לזה שום משמעות. אז אנחנו נניח, נתחיל עם background, ועכשיו אנחנו יכולים להרכיב child contexts. אז אני אראה כמה דוגמאות מקוד אמיתי של AppsFlyer, שאין לו שום business value כמובן, אבל רק שתראו מה אנחנו עושים. אז יש ארבעה child contexts שאני אראה. With cancel, בעצם אנחנו רוצים לקבל את האפשרות לבטל את העבודה באמצעות ביטול הקונטקסט. אנחנו נראה את with value, בעצם אנחנו נרכיב ערך לא על ידי פרמורקים של מטריקות כמו שהצנתי, אלא ערך שאני רוצה להרכיב. With timeout ו-with deadline, דרך אגב, הם סמנטית בדיוק אותו דבר, פשוט הגדרות הפוכות. timeline אני אומר כמה זמן קדימה, deadline אני אומר לו מתי זה מסתיים. זה בדיוק אותו דבר, דרך אגב, שמגדירים timeout, הוא אומר, הוא הופך את זה חזרה, with deadline. מאוד, מאוד פשוט. טוב, עכשיו נראה אם אני צריך את ה-VPN או לא. יותר גרוע. אוקיי, אז פה אני בכוונה, אני אראה מה זה עושה, אני אסביר קצת מה הקוד הזה עושה, רואים את זה לצערי טיפה פחות טוב, אז בעיקרון השורה שמוארת, אני מתחיל עם קונטקסט שהוא, אין לי קונטקסט, אני לא מכיר, אני מתחיל סתם ממשהו, אז אני אומר, תיצור לי קונטקסט עם אפשרות לבטל אותו, אבל כיוון שאין לי, אז אני אומר לו קונטקסט background, אני זה שמתחיל את כל הקונטקסט. מה המטרה של הפונקציה הזאת, דרך אגב? זה פונקציה שכל מה שהיא עושה, סתם להשכלה כללית בגו, זה היא תופסת סיגנלים של מערכת ההפעלה, אם מישהו עשה קונטרול C למערכת שלנו, או קיבל הפים, סיגינט, או משהו כזה ממערכת ההפעלה, אנחנו רוצים לבצע graceful shutdown. זה ממש מה שהדבר הזה עושה. אני מייצר קונטקסט שיכול ליצור cancellation. באמצעות שאני מאזין למערכת ההפעלה, אם קיבלתי סיגנל מסוים, אני יכול בשורה 34, אני פשוט מקנסל את הקונטקסט, וזה אמור לבצע פרופוגיישן לכל מי שמשתמש בקונטקסט הזה, ולחבות את המערכת בצורה נוחה ופשוטה. סופר שימוש הכי נראה לי נאיבי שיש ל-with cancel. אוקיי, אתם יכולים לחשוב על עוד רעיונות, אבל זה משהו שמאוד גנרי אצלנו באחד הסרוויסים. עכשיו אני אראה משהו שעושה את with value. אני אגדיל את זה הרבה יותר. אז פה אני לוקח איזשהו קונטקסט שנוצר, רק אני אזכיר שמהמתודה הקודמת חוזר קונטקסט כדי שנוכל לעבוד איתו, אז אני שם אותו ממש ב... לא רואים את זה. אני שם אותו בתוך with value, בעצם אני מתחיל עכשיו קונטקסט מקונטקסט, ואני אומר לו, אני רוצה שתעביר לכל מי שהולך להשתמש בקונטקסט הזה, האם הסרוויס הזה רץ בדרי מוד כן או לא. עכשיו, אם אתם מממשים הרבה פעמים בגו, אז הרבה פעמים אתם מעבירים פלגים מסוימים, אז אתם מעבירים הרבה ארגומנטים, אבל לפעמים דרי מוד הוא מעצבן קצת להעביר את זה לכל מקום, גם זה לא רלוונטי להרבה מהדברים, יכול להיות שסצנריים מסוימים לא מתייחסים לזה. אז הנה with value, שהוא לא מטריקה, שאני בעצם מעביר לו את קונפיגורציה שאומרת דרי מוד. בעצם מי שיקרא את זה ידע אם הוא בדרי מוד או לא, הוא לא חייב לקרוא את זה, זו החלטה שלו להשתמש בקונטקסט, אבל בעצם אני סיפקתי עכשיו משתנה גלובלי לכולם שהם יכולים לקרוא את הvalue הזה. סופר, מקרה סופר פשוט. והאחרון, with timeout. אז כמו שהראיתי מקרה שאנחנו בעצם
מבצעים יריעה החוצה. אז הנה דוגמה ממש מהקוד שלנו באחד הסרוויסים. אנחנו משתמשים בקונטקסט גלובלי, שהוא בעצם מתחיל את הגרייספול שאטדאון. בעצם ככה כל המערכת יש לה היררכיה של קונטקסטים מאוד ברורה. אם מערכת ההפעלה שלך עכשיו קונטקסט, גם ה-HTTP הזה יעצר. אוקיי? כי בקונטקסט שלו יש לו הוראה לעצור. אז פה אנחנו בעצם מגדירים איזשהו טיימאוט, יש לנו קונפיגורציה של טיימאוט, ויש לו מהקונטקסט הגלובלי, הוא מוסיף לעצמו טיימאוט, אז הוא יכול להזין או לקנסליישן או לטיימאוט. והריקווסט הזה יכול עכשיו או לייצר על טיימאוט או על הקנסליישן הגלובלי. שאלות על מה שבינתיים ראינו? מי שמאחורי העמוד אני לא רואה אותו, אבל לא נראה לי שיש מישהו, אבל סבבה. אוקיי, אז עוד דבר שיש ב-API, אנחנו אמרנו שיש אירורים, נכון? שיכולים לחזור אירורים, אבל תכלס הולכים לחזור רק שני סוגים. אחד זה נקרא canceled, זה במקרה שמישהו קרא ל-cancel function, מישהו קרא explicit ל-cancel, אז בעצם כשאנחנו נבדוק מה האירור, מה גרם לך להסתיים, אז הוא יגיד את האירור ששמור בחבילה, שנקרא cancel, ויש את השני שבעצם נגמר הטיימאוט. אז יש לנו deadline exceeded. עכשיו, מה שמיוחד ב-deadline exceeded, זה שהוא לא רק שהוא variable, הוא גם ממש את net error, ו-net error הוא בעצם ה-global interface, שאם אתם רוצים לקבל אינדיקציה שקיבלתם timeout, אז אתם לא באמת חייבים לבדוק deadline exceeded, גם אם תגידו, רגע, קיבלתי net error, זה יחזיר בדיוק את אותה תשובה. אז אני אראה לכם, אני רוצה רגע, טוב, אני אעשה רגע את ה-common pitfalls של שימוש בקונטקסט, ואז אני אראה ממש איך כל ערך מזה משתנה, תוך כדי השימוש, אני אכתוב יחד איתכם איזשהו קטע קוד קטן, ואני אראה לכם איך בעצם השימוש בקונטקסט משתנה, באמצעות זה שקיבלתם variables אחר, תשובות אחרות, cancellation וכו'. אז אני הראיתי לכם בקוד הראשון שבעצם היה איזשהו דיפר אחרי שקראתי with timeout, אבל למה חייבים לקרוא לדיפר הזה בכלל? אז הדיפר הזה הוא בעצם כדי למנוע resource leakage, כי מה שהוא עושה, הקונטקסט with timeout, כדי לבצע את זה, אז הוא פותח channel, והchannel הזה מחכה, והchannel הזה צריך להיסגר מתישהו, והדרך היחידה לסגור את הchannel הזה, זה לקרוא ל-cancel explicit. עכשיו, אם אף אחד לא קרא ל-cancel, הchannel הזה פשוט מחכה לעד, ויש לנו leakage של קונטקסט, קלאסי, דרך אגב זה קורה בהרבה מקומות. עכשיו, הרבה פעמים defer cancel פותר, אבל הרבה פעמים שאנחנו נכנסים לפלואים מאוד מאוד סבוכים, אתם צריכים לדעת מתי לקרוא לקנסל, והוא חייב להיקרא בוודאות. אם לא, יש לכם בעיה די רצינית במערכת. אז אף פעם לא לשכוח, פשוט לקרוא לקנסל. עוד טעות נפוצה שקורית, אני מקווה שרואים טוב. עושים איזשהו select case כדי לקרוא האם אנחנו בקונטקסט דן כן או לא, ובדיפולט אנחנו עושים do something. עכשיו, מה קורה פה? עכשיו אני כן אצפה לאיזושהי שאלה, תשובה מתפרצת כזאת. למה זה לא בסדר? או מה הבעיה פה? אני אענה, בסדר? אני בעיה. מה קורה בסלקט קייס שהדיפולט מתבצע? מה קורה לקייסים האחרים? הם לא קורים. הם פשוט לא קורים. אז בעצם שעשינו את הדיפולט, do something, יכול להיות שהקונטקסט דן, אבל אם הוא לא ביצע את זה, בעצם אני עכשיו יכול לקפוא למוות ולקוט שהדיפולט יסיים. בעצם אנחנו לא אמורים לבצע selection באמצעות דיפולט, או שאנחנו, ש-do something מחזיר איזשהו channel, או שצריך לחשוב על מה עושים, אבל תכלס, אם את עשו כזה מקרה, ביטלתם את הקונטקסט, הוא לא עובד כרגע. כאילו הוא עובד, אבל לא השתמשתם בו. אז עכשיו אנחנו נעשה קצת שימושים, נגדיל יחד פונטים, ממש קטן. כיוון שאין הרבה זמן, אז מה שאני אעשה זה, אני פשוט
הכינותי מראש. רגע. אוקיי. אז מה שאני עושה פה במיין שלי, אנחנו מגדירים איזשהו number provider, שהמטרה שלו זה לספק לי באמצעות טיקר מספר כל שנייה. בעצם אם אני אתן לדבר הזה לרוץ לעד, אז לעד אני מקבל מספרים כל הזמן, עוד ועוד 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 ועוד, עד שזה יופסק, אבל מי יעצור אותו? תכלס אף אחד, זה go routine, אז אנחנו יכולים להתעקע פה לעד. אז בעצם כשאני קורא את הערכים פה, אני צריך איכשהו דרך לעצור אותו. עכשיו דרך מאוד פשוטה לעצור אותו, זה עם קונטקסט. אני מעביר את זה לבאונדרי הפנימי, זה לא API boundary לצאת מהאפליקציה שלי, אני עושה boundary בתוך המערכת. בתוך המערכת בעצם עכשיו אני שולח את זה לתוך ה-go routine. עכשיו יש כמה דרכים לעשות את זה, אני מראה את הדרך הכי נאיבית, בסדר? בדרך כלל עושים את זה באמצעות error groupים וכאלה, וזה הדרך הכי נאיבית מאוד פשוטה. אז מה שאנחנו עושים, אני אגדיר עכשיו timeout, אני רגע יוריד את זה, ומה קורה בעצם בנאמבר פרוביידר עצמו? הוא מקבל קונטקסט, הקונבנשן בגו הוא תמיד שקונטקסט ראשון, לא משנה מה, קונטקסט תמיד ראשון. זה קטע שפעם היה בגוגל פנימית, ואיכשהו זה הפך להיות הלינטר הרשמי. אוקיי? הם פשוט, פעם לא קוראו לזה אפילו קונטקסט, וזה פשוט נשאר מימי ראשית גו, שעוד לפני שהיא הייתה שפה פומבית. ולכן כשאנחנו מעבירים קונטקסט, הוא חייב להיות ראשון, אני מייצר את הטיקר, הטיקר מקבל את הזמן שאני רוצה לבצע טיקינג, ואני עושה for loop forever, ועושה select. אם הטיקר יתעורר, יופי, תשגר מספר חדש, אם הדן סיים, תסגור את הצ'אנל ותסיים את העבודה. מאוד מאוד פשוט, אוקיי? זה קלאסי איך עובדים עם קונטקסט. עושים select עם שני קייסים, אחד העבודה האמיתית שלנו, השני, אם הקונטקסט סיים כן או לא. הפור לופ הוא לא חובה כמובן, זה רק בגלל המקרה. אז עכשיו אם אני אריץ את זה, לצורך העניין אני... סליחה. עכשיו ברגע שאני אריץ, אתם תראו באוטפוט, אני חושב שזה, מקווה שתראו את זה, בעצם כל שנייה הוא מריץ והוא יעצר בסופו של דבר. למה הוא יעצר? אז אני מדפיס פה את האירור שהוא קיבל, את האירור שהוא קיבל, והוא אומר לי, האירור שקיבלת הוא, מקווה שרואים קצת, אבל deadline exceeded, כי קיבלתי לו 10 שניות, נתתי לו, פה זה ממש קשה לראות, אבל נתתי לו פה 10 שניות, תרוץ את זה עד 10 שניות ותעצור, ובעצם קיבלנו deadline exceeded, סופר, סופר פשוט. עכשיו אני אראה דוגמה שהיא מה השוני באירו, אם אני אעצור אותו ספציפית, מה שיקרה, אני רוצה לעצור אחרי 5 ערכים, גם מאוד מאוד פשוט, השוני שהולך לקרות הוא, שברמת האירו, אני מקבל context canceled. עכשיו למה זה חשוב בכלל להבדיל ביניהם? כאילו בסופו של דבר כשאנחנו עוצרים את המערכת, עצרנו, מה אכפת לנו אם זה הגיע בגלל זה או בגלל זה? הרבה פעמים זה לא כזה מעניין, אבל בהרבה מקרים של recovery, מאוד מעניין אותנו האם קיבלנו את זה בגלל timeout או בגלל cancellation. כי cancellation זה משהו הרבה יותר אגרסיבי. זה אומר שמישהו מבחוץ ממש עצר אותנו. טיימאוט, לפעמים אתם רוצים לעשות איזשהו אולי בקופים או משהו כזה, אז אנחנו עושים דבר כזה.
סבבה. טוב, אז עכשיו שלב השאלות. או אם יש מהזום, אני לא יודע, אבל... יש מקרים שהרבה קונטקסטים שונים רוצים בתוכנה? כן. השאלה היא האם יש מקרים שיש הרבה קונטקסטים שרצים? יש. אצלנו לדוגמה, אנחנו מייצרים קונטקסטים פר ריקווסטים, אז כמות הקונטקסטים היא אדירה. האוברד היחיד על זה זה הצ'אנל, צריך לזכור את זה. בגלל זה חייבים לסגור אותו. אז בעצם תמיד שיש לי איזה ריד פעם כזה, צריך לעשות את זה עם קונטקסט, כדי שאפשר לעשות לוקליזציה. כן, הרבה פעמים יש לכם, נגיד הרבה פעמים שעובדים עם סטרימינג, אז כדאי מאוד שיהיה לך איזשהו קונטקסט שיעצור אותו, כי זה תמיד יקרה. ה-number provider זה דרך אגב, זה הדוגמה הכי נאיבית, כי הוא באמת, הוא מזרים, לעד יזרים אם אני לא אעצור אותו. ולכן מה שאנחנו עושים פה, אנחנו אומרים לו, רגע, עד שאני לא אומר לך לעצור, תמשיך. אז עצרתי אותו בטיימאוט פעם אחת, ופעם אחת אגרסיבית. זה שימושים הכי קלאסיים, ושוב, אני אומר, תמיד אנחנו קוראים את הקונטקסט מבחוץ, אז יכול להיות שאנחנו נקבל אפילו מישהו סגר, לדוגמה אתם בודקים HTTP, את ה-REST endpoint שלכם, מה הוא עושה פנימית, ואתם מריצים curl, והוא עושה המתנה, כי בינתיים המערכת שלכם רצה. עכשיו, אם אתם תעשו Ctrl-C ל-curl, אתם רוצים שגם האפליקציה שלכם תעצור, נכון? אז אם תממשו קונטקסט והוא יקרא אותו ויכנס פנימה, ה-Ctrl-C ל-curl, יעביר את ה-cancel לאפליקציה, והיא תעצור. אוקיי? אוקיי, אז אני אחזור רק על השאלה ואני אענה. האם אפשר להגדיר היררכיה של קונטקסטים? האם יש parent context וזה? אז כן, תמיד אנחנו מתחילים ותמיד יש child contexts. זה מה שהראיתי... פה, אנחנו מתחילים איזשהו קונטקסט ומייצרים child. עכשיו, יכול להיות שהפארנט שלנו הוא with cancel, ואנחנו מייצרים עוד פעם with cancel, אנחנו לא צריך אכפת לנו. אנחנו יכולים לבקש לעצור את הפארנט ודרכו את כל הילדים שלו, אנחנו יכולים לעצור רק את הילד, אנחנו יכולים לעשות המון משחקים, אבל תמיד אנחנו מייצרים child context. אנחנו משתדלים לא לעבוד עם הקונטקסט שקיבלנו, ליצור ממנו משהו שהוא רלוונטי בשבילנו. לא. כן, אוקיי, אז הערה היא שבעיקרון הצגתי את זה פה, שהרבה פרמורקים בעצם, NetHTP דרך אגב לא התחיל עם תמיכה בקונטקסט, זה הוכנס קצת אחר כך, ומה הבעיה הייתה? שלא שוברים API'ים בגו, נכון? אז איך עושים? מוסיפים. אז NetHTP הוא דוגמה שכמעט לכל מתודה, יש גם את האופציה with context. עכשיו, הפרקטיקה שתמצאו בכל המקומות שרשומים, זה רשום HTTP new request. אף אחד לא מציין את זה, שיש with context. אבל אתם צריכים להכיר את זה, שדווקא השימושים המתקדמים והנכונים יותר, זה תמיד להשתמש עם NetHTP with context. עכשיו, אם תנסו לחפש פרמורקים שנותנים לכם תמיכה בקונטקסט, אוקיי? אתם עובדים לדוגמה עם Git API או Docker API, Kubernetes API, כולם היום נותנים לכם את האפשרות להעביר גם קונטקסט פנימה. מתוך הרצון הזה שאם אתם נותנים לואוד מאוד מאוד רציני ואתם מתייאשים, שהוא לא ימשיך לעבוד. גם הוא רוצה לעצור. עוד שאלות? מה אם אני לא צריך קונטקסט ואיתי אומר שאני כן חייב לשים? אז מה האפשרות שלך לעשות? בוא נחשוב, מה האפשרות? הכי פשוט, הרי אנחנו צריכים להתחיל עם משהו, נכון? אז אם אתה, אין לך מה לתת לו, אתה נותן לו background, תפעל. כאילו תפעל. זה לא מומלץ כמעט בשום צורה. אתה יוצא לאיזשהו API, במינימום תגדיר טיימאוט. אל תגדיר background, כי זה בעצם לא השתמשת בקונטקסט. הרעיון הוא שברגע שאתה משתמש בקונטקסט, יש לו בעצם את הבנפיט שלו. לא השתמשת, אז תקרא ל-API אחר כבר וזהו.
זה? טוב, כשאני מקבל את הקונטקסט הזה, כן. אם אני רוצה הלאה, מה אני מעביר בעצם הלאה? אז אם תראה, בוא אני אעבור על זה קצת, אני לוקח מהריקווסט את הקונטקסט, נכון? זה קונטקסט שלא הגיע ממני, זה קונטקסט שהגיע ממערכת אחרת בכלל. כמו שאמרתי, יכול להיות שקרל קרא לדבר הזה, אז הוא יצר קונטקסט. הקונטקסט הזה אני מייצר ממנו child context. אני עושה את context with timeout, זה context child חדש. אני משתמש בו עם timeout. אני עושה לזה override, כי זה לא משנה כל כך במצב הזה. החלטתי לקרוא לזה context with timeout, נכון? לערך החזרה. אבל פה עשיתי לו override, כי זה לא כזה אכפת לי. כי בעיקרון, אם מישהו ביטל את request context, הוא ביטל גם אותי, גם את ה-child הזה. כי זה תמיד ירושה, תמיד זה הכל קורה בירושה. ואני יכול לייצר קונטקסט שהוא לא ירושה, חדש כאילו? כן, אתה יכול להתחיל, אני הראיתי את זה ב... רגע, הראיתי את זה פה. בעצם התחלתי עם background, קונטקסט שאין לו ירושה. לא ירשתי משום דבר, אני זה שהתחיל והתחלתי ליצור את הירושה. אני יורש, לא אכפת לי איזה וואי, cancellation או אימא. לא, אתה אפילו לא צריך להתעסק בזה בכלל, זה לא מעניין אותך. כן, אתה ממשיך לעבוד, אתה צריך להתייחס אליו. זה הדבר היחידי שחשוב, ההתייחסות. כשאנחנו מבצעים, אני מתייחס. זה הדבר היחידי שחשוב לי. דווקא לא הדוגמה הזאת. אבל הדבר היחידי שאני עושה זה, אני מתייחס לקונטקסט. איפה זה היה? כן, אני צריך להתייחס אליו, ולא כך, אבל אני צריך להתייחס לקונטקסט. כי דן נסתיים אם מישהו סיים אותו בכוח, או אם אתה עוד סיים אותו. עוד שאלות? אוקיי, תודה רבה. שומעים בזום? כן? שומעים. כן, סבבה. כל קול. טוב, חברים,
וואי, איזה כיף להיות פה מול קהל אמיתי ולא מול קבוצת פיקסלים בתוך הזום. איזה שינוי זה, יאללה. אבל לדבר בעברית, זה בכלל כיף. רציתי לשתף אתכם באיך אנחנו מפתחים בגו אצלי בצוות. אנחנו התחלנו לפתח גו יחסית חדש בוויקס, והצוות שלי שהוא נתקל בשאלה איך לפתח עם גו בסביבה הלוקלית. אז חקרנו כמה וכמה אופציות איך הכי כדאי לבוא ולפתח בגו לוקלית וזה, ואז הגענו למסקנה שמצאנו דרך נורא מגניבה לפתח, לאו דווקא בגו, אבל זה, אנחנו מפתחים בגו ולכן אני כאן. אז נתחיל, בואו נדבר על גישה חדשה באיך לפתח בגו. אז לפני שאני אתחיל, אני אציג את עצמי, אז קוראים לי מתן, ואני ראש צוות פיתוח בפרודקשן פלטפורם בוויקס. פרודקשן פלטפורם זה פנסי ניים לכל ה-SREs וה-DevOps וכל החבר'ה שאחראים על כל האינפרסטרקצ'ר, ואני ראש צוות פיתוח שם. רוב החבר'ה שם הם אנשי תשתיות, כמו שאתם מבינים, והתפקיד של הצוות שלי הוא בעצם לתת להם כלים ויכולות, בעצם להקל על החיים שלהם. אנחנו עושים להם הרבה dev experience. כותבים להם תהליכים אוטומטיים וכתבנו את המערכת provisioning החדשה, ובגדול אפשר לומר שאנחנו עושים אוטומציה לייתר תהליכים תשתיתיים. אז לפני זה הייתי לפני זה בווקמי, ולפני זה הייתי בממרם. רוב התקופה שלי כתבתי ב-Node.js בכלל, והתאהבתי בגו. אז זהו. מגניב, אז מה האג'נדה שלנו להיום? אנחנו נדבר על סקאפולד, וסקאפולד, בכלל השיחה הזאת תהיה נורא גוגלית, אז כזה גו נכתב על ידי גוגל, וסקאפולד שזה אחלה כלי פיתוח שנדבר עליו גם הוא על ידי גוגל, ואז נדבר טיפה על התחברות של סקאפולד והלם. גם מי שלא מכיר טיפה קוברנטיס והלם, אני אסביר על זה טיפה. הלם זה הקוברנטיס פקאג' מנג'ר, נדבר עליו טיפה, ואני אדבר על התממשקות של סקאפולד ובאזל בתור כלי בילטול, ובאזל גם כלי שנכתב על ידי גוגל, בגוגל קוראים לו בלייז, ונדבר גם על זה. מגניב. אז בוא נדבר על סביבת פיתוח הלוקלית. אז, מגניב, יש פה טלוויזיה. אני כל שנייה מסתכל לכאן ואני לא רואה את זה. קול, איזה כיף. אז יש שלושה דברים, בעיניי, כן? זה לא איזה נלקח מאיזה מאמר. יש שלושה דברים שאני מוצא שטוב שיהיה לכל סביבת פיתוח. שיהיה ולוסיטי, כמובן, שאתם תוכלו לבוא ולכתוב את הקוד שלכם בצורה מאוד מאוד מהירה, ושהסביבה תעזור לכם, וגם שיהיה לכם good experience, כי הרבה פעמים אפילו שאתם צריכים לכתוב מהר, עדיין אתם נוגעים בהמון סקריפטולוגיה, ורבים עם קונטיינרים, אם אתם עובדים לוקלית, או מריצים דברים כאלה ואחרים, וגם אם יש לכם את זה, הרבה פעמים אין לכם fast feedback loop, בין אם זה מה-CI, או מה-CD, או מבניות לוקליות, או שאתם צריכים לעשות אינטגרציות עם קונסיומרים או סרוויסים אחרים, אם אתם עובדים עם רדיס או עם קפקא ולא באמת משנה. אז כל הדברים האלה הם דברים שחשובים לכל סביבה לוקלית. אז אם אני כזה יכול לשים את זה על סקאלה בין nothing like production ל-exactly like production, זה משהו באמת באמת כללי, אז אפשר לומר שיש אנשים שמעדיפים כזה להריץ את הקוד שלהם דרך טסטים, והם רוצים להריץ דווקא את הפיסת קוד הקטנה הזאת, ויש צוותים או חברות שירצו להריץ את כל הסרוויס עצמו, יש כאלה שלקחו את כל הסביבה ועשו לה דוקרייזד, ויש צוותים או חברות שמריצים פשוט את כל הסביבה הלוקלית, זה יכול להיות דוקרייזד, לא דוקרייזד, עדיף שיהיה דוקרייזד, ובעצם אנשים רוצים לדמות כמה שיותר את העבודה מול פרודקשן, ושלא יהיה את הדיפרנציאשן הזה של מה שעובד אצלי, אתה מחר בבוקר אומר כזה, רגע, זה עבד אצלי על המחשב, למה זה לא עובד בפרודקשן? אז זה בעצם מה שאנחנו רוצים להשיג. אנחנו רוצים לחבר את הסביבה הלוקלית שלנו, שתהיה כמה שיותר דומה לפרודקשן. אני רואה שיש פה הרבה צחוקים על ה... כן, זה פשוט מטורף, כאילו, השלט האדום הענק הזה. אז אנחנו, המטרה שלי היא בעצם לדמות כמה שיותר את הסביבה הלוקלית לפרודקשן, אבל לשמור על הערכים של סביבת פיתוח נוחה וכיפית. אז פה סקאפולד נכנס לתמונה. וסקאפולד, כמו שאמרתי, כלי פיתוח לוקלי שמתממשק עם קוברנטיס. ואתם קצת יכולים לחשוב על זה אינטואיטיבית כמו דוקר קומפוז, אבל זה ממש לא שמה, זה בהרבה יותר מתוחכם, זה ממש פריימורק שלם כאילו, אני קורא לזה פריימורק, אבל זה אקוסיסטם. אז מה סקאפולד עושה? סקאפולד בסופו של דבר מסתכל על התיקייה שלכם,
והוא יודע, כמו פייל וואצ'רס, נגיד כתבתם ב-Node.js, אז יש לכם את NodeMon וכלים כאלה ואחרים, אז אתם צריכים תמיד איזה פייל וואצ'ר שיבדוק לכם אם היה שינוי, ואז הוא יריץ את זה מחדש, כי אתם לא רוצים כל שנייה לעשות רירן 100 פעמים. אז Skaffold לא עושה את זה רק על הקוד, הוא עושה את זה על כל האקוסיסטם שלכם, אנחנו נראה את זה עוד שנייה בדמוים, אפרופו הכל זה דמוז, שאנחנו נעשה ביחד, ומה שהוא עושה, הוא בודק שהיה שינוי, הוא בונה את הארטיפקט מחדש, הארטיפקט הוא דוקר, הוא אימג' ואז הוא דוחף את אותו קונטיינר לתוך קוברנטיס, או לוקלי או רימוטלי, זה בחירה שלכם, ובסופו של תהליך הוא עושה קלינאפ. אז זה ככה פשוט כמו שזה נשמע, ואנחנו נראה עוד דמו עוד שנייה וחצי, ובחרתי לקרוא לטוק הזה continuous development ולא deployment או delivery, כי זה טריקי, ראיתי את השם הזה בכמה מקומות, ולאו דווקא בהקשר הזה, אז אם תראו את זה כאילו זה לא איזה קונספט חדש, זה, ככה אני בחרתי לקרוא לזה, כי זה באמת תהליך עבודה שהוא טיפה קונספטואלי אחרת. אתה ממש עובד עם קוברנטיס לוקלי, כמו בפרודקשן, שלרוב זה האורקסטרייטור שרוב האנשים משתמשים בו, ובעצם יש לך כלי שידחוף לך כל הזמן את השינויים לאותו קוברנטיס לוקלי. מגניב. אז מה אני הייתי צריך לעשות לפני הדמו? התקנתי דוקר פור מק, אני לא יודע אם אתם עובדים עם דברים לוקלית, עם קונטיינרים לוקלית, אבל דוקר פור מק מאוד פשוט להתקין אותו, לעשות אנבל לקוברנטיס, להתקין את Skaffold, בוינסטור Skaffold, והתקנתי אקסטנשן, גם של גוגל האמת, שנקרא Cloud Code, נטו כדי להוריד טמפלייטים נורא מהר, אז זה שלושת הדברים שהייתי צריך להתקין לפני הדמו, אז בואו נרוץ לדמו. מגניב. אז זה דוקר פור מק, למי שלא מכיר, והפעלתי פה את קוברנטיס, אז בואו ניכנס ל-VS Code. קול. אז יש לי פה אקסטנשן שנקרא Cloud Code נטו כדי פשוט לעזור לי להוריד איזה טמפלט כזה נורא מהר, אז בואו נעשה New Application, Kubernetes Application, ונבחר אפליקציה של Go, נקרא לזה Go Guestbook, דרך אגב, זה, אתם תוכלו לעשות את זה כאילו אחר כך תוך שנייה וחצי בעצמכם, ונקרא לאותו אפליקציה Apps Demo 1. מגניב. בואו נחכה רגע, ואז VS Code יפתח לי את זה. קול. אז מה בעצם יש לנו כאן? יש לנו פה שתי אפליקציות, פרונט-אנד ובק-אנד, מצליחים לראות, להגדיל, להקטין? רואים טוב, קול. אז יש לי פה שתי אפליקציות Go מאוד מאוד פשוטות, אפליקציה של בק-אנד, אפליקציה של פרונט-אנד, שכותבות ל-MongoDB, ואתם יכולים לראות שיש פה דוקר פיילס נורא נורא סטנדרטיים באותו בק-אנד ופרונט-אנד, ויש פה קובץ Skaffold למטה. אז בואו נסתכל עליו רגע ביחד ונבין מה הולך כאן. אז יש פה בעצם, Skaffold מורכב משתי חלקים. יש לו תהליך של בילד, ויש לו תהליך של דיפלוי. התהליך של הבילד בעצם אומר, בואו נמפה את הסרוויסים שלנו, כך שאנחנו נוכל בעצם להבין איפה הארטיפקטים שלי נמצאים, שזה קצת מקביל לדוקר קומפוז בסדרי גודל, בקטע של הבנייה ולהגיד איפה הקונטקסט וכו', ויש לו תהליך של deployment. ובדפלוי אתה בוחר לאיפה לדפלט בעצם אתה צריך להגיד לו מאיפה הקבצי קוברנטיס שלך. אז, אופס, נפתח רגע את הטרמינל שלי, מגניב. וכל מה שצריך לעשות כרגע זה רק לעשות Skaffold Dev. ואז Skaffold Dev בסופו של דבר, אם אתם תראו רגע את הלוגים, אז הוא מזהה שיש לי פה שתי ארטיפקטים, הם כבר אצלו בקש, כי כבר הרצתי את זה לפני, ועכשיו הוא מתחיל תהליך deployment. בלי קשר, אני משתמש פה בלנס, שזה Kubernetes ID, רק כדי שנוכל לראות כאילו מה אנחנו עושים כאן, אז השנייה נעשה זה ריקונקט. אז אתם יכולים לראות שכבר בעצם דופלטו שלושה ארטיפקטים, שתי אפליקציית פרונט-אנד, אפליקציית בק-אנד, וגם MongoDB. אז רק שנייה אני אחזור פה ללוגים שלנו, אז אתם יכולים לראות פה למטה שסקאפולד בעצם יודע להראות לנו את הלוגים מכל הסרוויסים. אז בעצם אני גם רואה את MongoDB, גם את הפרונט-אנד וגם את בק-אנד. עכשיו, כבר? וואו. אז שנייה רגע, אני נגיע לזה בהמשך.
אני לא, דרך אגב, אני לא עבדתי עם טילט, אני יכול לחפש את זה ביחד ואולי לראות ההבדלים. קול, אז יש לנו פה תלוגים מכל הדברים, בואו רגע נעשה שינוי, סבבה? נעשה שינוי בתוך ה... לצורך העניין פה באפליקציית פרונט-אנד שלי. דרך אגב, לא הראיתי לכם את האפליקציה אפילו. אז בואו נראה שנייה מה יש לנו ביד. הפרונט-אנד ממופה ללוקל-הוסט פשוט, ל-80, אז יש לי כזה My Guestbook. אתם רואים גם שכזה, זה נורא גוגלי. מגניב, בואו נשנה את My Guestbook לשם מקורי כמו AppsFlyer Guestbook. אז רגע, צריך לחפש את זה בקוד. וואו, כמה זמן לא כתבתי פרונט-אנד. My AppsFlyer. מקווה שלא טעיתי פה. ועכשיו שאני עושה סייב, אתם יכולים לראות ש... Skaffold שם לב שעשיתי שינוי, ודווקא בכוונה עשיתי שינוי ב-HTML, אני לא יודע, עשיתי שינוי ב-Go, ואתם יכולים לראות שהוא, קודם כל הוא בנה רק את הפרונט-אנד, הוא שם לב שרק הפרונט-אנד השתנה, והוא לא בנה לי את כל התהליך. אחר מכן, הוא דיפלט רק את הפרונט-אנד, והוא ביצע את השינוי הזה, ועכשיו, אם אני אחזור, דרך אגב, הפוד כבר נוצר, אנחנו רואים את זה כאן, ובתקווה אם אני אעשה רפרש, אני אראה My AppsFlyer Guestbook. אז בואו נכתוב קצת קוד, כי אנחנו במיטאפ של גו, אז נגיד שבפרונט אנד אני רוצה לבוא ולהוסיף פינג, סתם בשביל ה... מגניב, בואו נראה. דרך אגב, אתם יכולים לראות שתוך כדי תנועה, הוא כבר מנסה להריץ, והוא גם יגיד לי על ארורים, שנייה רגע. מה לא חבל? תוך כדי תנועה. האמת שמשום מה הוויסק עוד לא חבר כל כך, והוא לא משלים אותי, אז אני מקווה שאני לא טועה. אוקיי, בוא נראה אם יש לנו את פינג, אז אני, כמו שאתם רואים, כאילו, סקאפולד הוא כאילו עושה לכם כל פעם רירן על השינויים, ועוד שנייה שהוא יסיים, אז תראו שהוא עושה waiting for changes, ועכשיו, מיפיתי את זה לסלש פינג, אז בתקווה זה יעבוד. מגניב, אז החזיר לנו את זה, ובקיצור, הפואנטה פה זה שאנחנו יכולים עכשיו לעבוד על כל הפרויקט ועל כל הסרוויסים ועל כל התהליך פיתוח, על כל האקוסיסטם בצורה מאוד מאוד פשוטה. אפילו לאנשי האינפרסטרקצ'ר מביניכם, אז זה לא רק קוד, זאת אומרת, אפילו אם אני אשנה פה נגיד את קבצי קוברנטיס, נגיד אני רוצה לשנות את הפרונט-אנד סרוויס, שזה בסופו של דבר הדרך שבה אני יכול לגשת לתוך הסרוויס שלי, אז אם אני אשנה את זה נגיד ל-80-20, גם פה הוא יודע לשים watch, לשים watch ולדפלט את זה. דרך אגב, לא היה שום שינוי בקוד, לכן לא היה שום צורך לבוא ולעשות איזשהו שינוי בתוך התהליך בנייה של הארטיפקטים, ואם אני עכשיו אעשה רפרש כמובן שזה לא יעבוד, ושיניתי את זה ל-80-20, נכון? אז עכשיו זה ממופה ל-80-20. אז זה הכוונה בזה שזה לא סתם watching file, watching על ה-files של ה... אי אפשר להשוות את זה ל-NodeMon או לדברים כאלה, כי זה פשוט על כל האקוסיסטם. וזה למה אני חושב ש-Continuous Development הוא קונספט בפני עצמו. ובטח אתם שואלים את עצמכם, אז מה עם דיבאגינג? אז אפשר לעשות דיבאגינג קרוס מייקרו סרוויסס בתוך קוברנטיס עם ברייק פוינטים. אז בואו נראה איך זה קורה. אז רגע, אני... דרך אגב, אם אני עושה קונטרול C, אז אתם יכולים לראות שהוא עושה לי קלינאפ אוטומטי, והוא יודע למחוק מתוך הקוברנטיס הלוקלי שלי, הוא כבר מוחק לי והורג לי את כל הפודים, וגם עושה ניקוי, אז אם אני כאילו, כל דבר שאני מריץ בסופו של דבר באמצעות סקאפולד, הוא יודע לנקות אחריו, שזה גם נורא נחמד. לנקות מלא פודים מתים אחרי זה, זה יכול להיות סיוט כל הזמן. קול, וזה כמובן לא עובד. אז בואו נראה שנייה איך עושים דיבאגינג. אז קצת לפני המיטאפ, שמתי לב שיש לי קלאוד קוד באג, בטמפלייט הזה, אז אני שנייה וחצי אנסה לעשות דיבאג דרך, פשוט היה להם מיפוי של פורטים טיפה אחר, אז בגלל זה אני מריץ את זה דרך פה, זה בדיוק אותו פרויקט שראיתם לפני שנייה, אז עכשיו אתם יכולים לראות שכחלק מה
מהאקסטנשן שהתקנתי שנקרא Cloud Code, הוא הוסיף לי פה בעצם לון ג'ייסון. עכשיו אני ראיתי שאתם עובדים עם IntelliJ, אז יש פה גם ל-IntelliJ את הדבר הזה, אם אתם רוצים להסתכל אחרי זה, כאילו איך רואים לזה של גו, של גולנד, גולנד. אז יש כאילו את המקבילה של גולנד, אבל בסופו של דבר כדי לעשות דיבאג רימוטלי, אתם חייבים לעשות מיפויים, כאילו לתוך, בין הקונטיינרים ובין העבודה הזאת לבין הסביבה הלוקלית שלכם. אז כאילו סלאש אפ זה כאילו אומר, אני פשוט צריך להגדיר לו בכל אחד מהארטיפקטים לאיפה זה ממופה. Cut long story short, יש לי פה פליי שאני יכול לעשות run on Kubernetes, ועכשיו הוא יתחיל לי דיבאגינג בתוך Kubernetes, שוב זה יכול להיות לוקלי או מרוחק, אז אנחנו נשים breakpointים, גם בפרונט-אנד וגם בבק-אנד, אז כבר שמתי פה בתהליך של הפוסט-הנדלר, שזה כאילו השמירה לדאטאבייס של המונגו, שמתי breakpoint, וגם בפוסט בתוך הסרבר, בבק-אנד כאילו, שמתי breakpoint, נגיד אנחנו רוצים לבוא ופשוט לדבק תהליך של פרונט שהלך לבק-אנד והגיע לדאטאבייס ורוצים לראות flow שלם, שבדרך כלל זה משהו שהוא נורא קשה לעשות, תמיד יש את הטרייד-אוף הזה בין לעבוד עם קונטיינרים ובסביבה לוקלית, ופה אפשר להרוויח וזה לא משנה, שאתה עובד עם קונטיינרים. אז, מגניב. אז אני לא זוכר לאיזה פורט מפיתי פה, אז אני שנייה אסתכל בתוך הקוברנטיס מניפסט, 8042, וואו, לא הייתי מגיע לזה בחיים. קול, אז חזרנו לפה, והדיבאג הופעל, ונגיד עכשיו אני רוצה לעשות your name and the message, post to guest book, אז hopefully אני אעצור ב... משום מה הוא לא עצר בפרונט-אנד, אבל כן הוא עצר בבק-אנד, אז אנחנו, כמו כל דמו שלא עובד, אנחנו עוד שנבין למה, עשיתי לו פליי חזרה, מגניב שאמר את זה, הודעה השנייה משמעותית, ותעצור בפרונט-אנד אולי, מגניב. אז אתם יכולים לראות שפה הוא עצר בפרונט-אנד, וזה ממש דיבאג רגיל קלאסי, ואם אני אעשה לו פליי, אז הוא עובר לבק-אנד, אני כאילו עושה קרוס מייקרו סרוויס דיבאגינג רימוטלי בקוברנטיס, כמה פנסי שזה נשמע, זה ממש פשוט. אז זה לגבי מה זה סקאפולד ומה היכולות שלו בצורה הבסיסית לפחות. שאלות עד עכשיו? כן. אז אני לא כאילו מבחינתי קרונג'ו, בסופו של דבר הוא יודע לדפלט את הארטיפקט לתוך קוברנטיס, עכשיו קרונג'ו מבחינתך זה כאילו זה משהו שעולה ויורד בזמן מסוים, אז כאילו לא יצא לי עדיין לכתוב קרונג'ו בתוכו, אבל פשוט כנראה שהייתי כותב את הטאסק בלי הקטע של התזמון, ופשוט הייתי מריץ את הדפלוים, את הארטיפקט שלי, כאילו פשוט, כנראה שלא הייתי גורם לו, כאילו פשוט לא הייתי מתזמן את זה, זה הנקודה שלי. טוב, אז אני אמשיך, נחזור לדמו, למצגת, קול. אז הבנו בגדול מה זה סקאפולד, ומה המטרה שלו ולמה הוא עוזר לי, אבל באמת שהכוח שלו, הוא בא מהמקום שתכננו אותו בצורה ממש ממש מתוחכמת. תכננו אותו בצורה כזאת, שהוא נורא פלאגבל. זאת אומרת, שאם אתם מסתכלים על הפלואו הזה שכרגע הוא מודגש, אז אתם יכולים לראות שבסופו של דבר הוא מזהה את הקבצים, הוא עושה בנייה, הוא עושה להם טאגינג והוא עושה להם דפלוימנט. בתכלס מה שחשוב רגע בשביל השיחה זה כאילו הבילד והדפלוי. ואפשר להשתמש בבילד בדברים שהם לאו דווקא דוקר. זאת אומרת, לאו דווקא הדוקר דימן הלוקלי שלי. ועבור הדפלוימנט אני לא חייב להשתמש דווקא ב-Kube-CTL, אלא בעוד דברים שאנחנו נגע בהם עוד רגע. אז כמו שאתם רואים, אפשר בכל שלב בתהליך לחבר אליו דברים שונים. אז בוא נגיד שכתבנו מיקרו-סרוויסס ואנחנו צריכים external dependencies, אני אעבור כמה שיותר מהר שלא תראו את האדום בעיניים. אז נדבר טיפה על הלם. אז מה זה, קודם כל ציירנו את זה מחדש, ואתם יכולים עכשיו לראות שהלם צבוע בדפלוי, ואנחנו עכשיו נשתמש בו במקום Kube-CTL. אז מה זה הלם? כמו שיש פיפ לפייתון ו-NPM לנוד ונאגט ל-C-Sharp,
כנראה שאפשר להגיד את ההקבלה של הלם לקוברנטיס, זה הפקאג' מנג'ר של קוברנטיס. בסופו של דבר אני רוצה שיהיה לי איזה פוסטגרס או איזה קסנדרה, אני מקווה שאתה לא רוצה לשים קסנדרה על המחשב ככה, לא קריטי מה, או קפקה, או רדיס, אז אפשר פשוט לעשות הלם אינסטול לאותו הדבר, והוא פשוט יהיה לנו בקוברנטיס, simply as that, ואותו הדבר נקרא צ'ארט, ובסופו של דבר צ'ארט זה הסופה של כמה ימלים שיגדו אותם בתוך איזה זיפ. אז בואו נעשה דמו אחר, וואו, זה קרה כזה מהר. אז בואו נראה שנייה רגע מה זה הלם, ונראה איך הוא מתחבר לסקאפולד. זה יהיה דמו יותר קצר. אז קודם כל, למי שלא מכיר, יש דבר שנקרא הלם האב, ושינו לו את השם לארטיפקט האב, ונגיד ואני רוצה להתקין פוסטגרס אצלי על המחשב, כי אין לי. אז כל מה שצריך לעשות, זה בסופו של דבר, אחרי שהתקנתי את הלם בברו אינסטול הלם, ושפעלתי כמובן את קוברנטיס על המחשב, אז אני צריך לעשות הלם ריפו אד, כבר עשיתי את הפקודה הזאת, זה פשוט להוסיף את הריפו הזה לתוך המחשב שלי, ואני רוצה להתקין את פוסטגרס, אז פשוט אני עושה הלם אינסטול לדבר הזה. אז בואו נעשה את זה רגע, בטרמינל, וכדי שיהיה לו שם יותר כיף מ-My Release, נקרא לזה My Postgres, וזהו. ועכשיו בתקווה יהיה לי פוסטגרס על המחשב. זהו, יש לי פוסטגרס. ואני אעשה פורט פורוורדינג, רק כדי שאני אוכל לגשת לזה בצורה מאוד קלה, בלי איזה סרוויס קוברנטיסי. קיצור, עשיתי פורט פורוורד, והתקנתי לפני האקסטנשן פה, יפה כזה של פוסטגרס, סתם כדי שזה נראה שזה עובד. אז אני עושה פה לוקל הוסט, כי זה הפורט שפתחתי. דרך אגב, לא הסתכלתי אפילו אם זה דופלט. כן. אז יש לנו פוד אחד של פוסטגרס. ומה היוזרנאים? וואו, רגע שנייה. בואו נראה פה בתוך ה-Environment Variable. סבבה, פוסטגרס. הגיוני. ויש לי פה את הפאסוורד גם. קול. וזה הפורט, הסטנדרט קונקשן, show all databases, my postgres, מגניב. זהו, יש לי פה דאטאבייס פוסטגרס שאני יכול לעבוד איתו לוקלית, אצלי על המחשב, סופר קל ומגניב. אז זה היה הלם, אבל איך אני לוקח את הלם לתוך סקאפולד, איך זה מתממשק? אז, וופס, בוא נעיף את זה מפה. אז, נפתח אפילו את הזה הקודם שלנו. אוקיי. אז בואו נפתח פה קובץ חדש. נקרא לו Scaffold Services. סתם כי זה נוח. פשוט קל יותר, קל להפריד, זה האמת פאטרן שלקחתי מדוקר קומפוז בעבר. כאילו קל להפריד בין דברים, בין הסרוויסס שלך לבין דברים שאתה מריץ חד פעמי ובין דברים שאתה רוצה להריץ כאילו לעשות להם watch. אז נגיד אם אני רוצה להתקין Redis, אני לא רוצה לעשות לו watch. אז כחלק מהאקסטנשנים שרצים אצלי פה, יש את, זה הקלאוד קוד שהיה לי פה מקודם, אז אני רוצה לעשות Helm deployment, אז יש לי פה מלא דברים שאני לא צריך כנראה בשביל הדמו הזה, אז אני אעיף מפה שלושת רבעי מהדברים, אבל יש פה באמת הרבה דברים שאפשר לעבוד איתם. אז נעשה, אני רוצה להתקין כרגע את אותו פוסטגרס, פשוט בצורה אחרת. אז נעשה פוסטגרס, והצ'ארט פאף הוא ביט נמי פוסט גרס QL. יאללה, בואו נראה אם זה יעבוד. סקאפולד רן. אז עכשיו יש פקודה אחרת שהיא לא סקאפולד דב, שהוא בעצם עושה watch לפיילס. סקאפולד רן זה כאילו חד פעמית, תריץ את הדבר הזה, תעשה לזה deployment ושלום על ישראל. אז נעשה סקאפולד רן לסקאפולד סרוויסס הזה. ולמה הוא צועק עליי? סבבה, כי התהליך בילד הזה הוא לא רלוונטי, אין לי אימג' כזה שנקרא Scaffold Helm, זה לא רלוונטי. זה רלוונטי אם אתם בונים את הארטיפקטים שלכם בהלם, אבל זה פחות רלוונטי למה שנוצר עוד כרגע. אז זהו, אז יש לי פוסטגרס, ובעצם Scaffold, כחלק מהיכולות שלו של התממשקות עם הלם, ככה הוא בעצם עזר לי לבוא ולחבר את פוסטגרס לזה. אבל נגיד אני רוצה שגם שיהיה לי קפקא ורדיס. אז תראו כמה זה פשוט להוסיף קפקא ורדיס, אליי למחשב. אז נעשה את זה ואת זה. מגניב. אז נגיד אני רוצה לעשות קפקא ורדיס.
ואני רוצה גם שיהיה לי אותם, Skaffold run. אוקיי, מקווה שהוא יצעק עליי. אוקיי, Redis, תודה רבה. אז עכשיו כבר הוא, זהו, כאילו, כבר הכל מחובר, יש לי כבר Redis וקפקא ומה עוד שמנו שם, פוסטגרס וכל הדברים האלה כבר, עוד שניהם הם יתאפסו על עצמם ואז הם יהיו מוכנים לעבודה לוקלית. מגניב. אז בוא אז הבנו את הפואנטה של הדבר הזה. דרך אגב, הפקודה, הפונקשן מינוס אחד של זה, שתהיה Skaffold delete מינוס F, ככה אני מעיף את כל הארטיפקטים אצלי מהמחשב. סבבה, אז נגיד אתה רוצה לעבוד לוקלית, כתבת מיקרו סרוויס או קונסיומר שעובד עם קפקא, נגיד אתם עובדים הרבה עם קפקא לפי מה שאני יודע, ואתה לא רוצה לחכות לעלות ל-CI עם הקונסיומר שלך או ל-CD או whatever, אלא אתה רוצה לבדוק את זה לוקלית. יש לך קונסיומר שרוצה להתחבר לטופיק, אתה עושה לו קונסיום, עושה איזה משהו וזהו, כותב את זה לאיזשהו דאטאבייס, לא יודע, נגיד Redis או קסנדרה או whatever, או אלסטי כלשהו. אז אתה יכול ממש כאילו כחלק מהאינטגרציה של העבודה הלוקלית שלך, להרים את קפקא שהמיקרו סרוויס יתחבר אליו בעצם. אז אני יכול להרים את כל התשתית שיש לי בפרודקשן עד כדי קבוע פלוס אפסילון, אצלי לוקלית, ושזה יעבוד נורא, שזה יעבוד בצורה כזאת, שאני אוכל כבר בתהליך הפיתוח לעשות המון תהליכי אינטגרציה, כבר עם dependencies שיש לי אותם הרבה פעמים רק בפרודקשן, הרבה פעמים אני צריך לגשת לאיזה איש תשתיות, אתה יכול להרים לי Redis, אתה יכול להרים לי קפקא, הקפקא לא מתחבר לי או כן מתחבר לי, או אני צריך להבין מלא דברים, והרבה פעמים אתה רוצה להבין את כל התהליך אצלך לוקלית, עם דיבאגינג, בתוך קוברנטיס, אז זה סופר קל. עוד שאלות? כן. אז אוקיי, אז אני בדמו הבא ובנושא הבא אני אדבר על באזל לגבי תהליך של בנייה חכמה בתוך מונוריפו עצום, איך שגוגל מתמודדים עם זה, אבל באופן עקרוני אתה יכול לחלק, אתה יכול לעשות הרבה Skaffold files, אתה יכול לחלק את הסרוויסס שלך, אתה יכול להריץ כל פעם משהו מאוד קטן, בסופו של דבר אתה צריך להגדיר מה הבילד שלי, מה הארטיפקט שאותו אני רוצה להריץ ואיך אני עושה לו deployment. אז אתה לא חייב להרים את כל הסרוויסים, נגיד הרבה פעמים מה שאני עושה, אני יוצר Skaffold file, סתם דוגמה, יש לי איזה API gateway כלשהו שדוחף משהו לקפקא ויש לי איזה קונסיומר שקורא מאותו קפקא ואז אני צריך לדחוף את זה לאיזה Redis, לא יודע מה, אז אני מרים רק את ארבעת הארטיפקטים האלה, אז אני כאילו כל פעם עושה איזה סוג של תחימה מסוימת לכל מה שאני רוצה להריץ. אופס. שאלות? כן? אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, זה יכול להיות מולטי ריפו ומונו ריפו. בסופו של דבר אתה יכול לשים את Skaffold בכל תיקייה ולעשות כאילו encapsulation לתהליך הזה. אז אני ספציפית, אצלי בצוות ובוויקס באופן כללי עובדים בהרבה מונו ריפוז. זה מצחיק, אבל כאילו לכל נקרא לזה company או משהו, כאילו יש לו את הריפו שלו. זה הרבה וירטואל ריפוז מאחורי הקלעים שמחוברים באמצעות באזל, אבל בסופו של דבר אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אתה יכול לשים את הסקאפולד שיהיה לך אורכסטרטור להמון סרוויסז, ואתה יכול שסקאפולד יהיה על 2-3 ארטיפקטים, בסופו של דבר זה איך שאני מקנפג אותו, כי אם תסתכל רגע כאן, בסופו של דבר אני נותן לו פאף, נגיד במקרה הזה אני אומר לו מה הקונטקסט שלו, אני אומר לו בדיוק איפה הוא נמצא, אז אני לא חייב להריץ את הפרונט אנד. איך אתה מנהל את הסקאפול שאתה רוצה להריץ את תמונה ביד? הבנתי. אז מי שאל? אבנר. אז אבנר שאל, מה קורה אם עכשיו עובדים לא במונו ריפו, אלא במלא ריפוז, מולטי ריפוז, ואני רוצה לעשות אורכסטרציה בין אותם ריפוז, באמצעות סקאפולד. לא הייתי בסיטואציה הזאת, אבל אני משער שאתה כן יכול לעשות את מה ש... כאילו, נראה לי שזה מה שאמרת, לעשות קלון לכל הריפוז האלה, לשים סקאפולד מעליהם, ולהחליט פשוט איזה ארטיפקטים מאותם ריפואים אתה רוצה להרים אצלך לוקלית. אז אמנם הסקאפולד לא יהיה חלק מהגיט ריפוזיטורי, דבר שנראה לי רצוי, אבל זה משהו שאתה יכול להשיג אותו נורא בקלות. כאילו זה אחלה פתרון.
כן. custom resources בהלם, אני לא יודע, פשוט כאילו, אני לא כך, אני לא בטוח באיזה קונטקסט השאלה, אם custom resources לאיזה, לאיזה הקשר. כאילו, בסופו של דבר, אני יכול לשים... אני לא בטוח שאני מבין את השאלה. בסופו של דבר, סקאפולד לוקח את המניפסט שאתה מגדיר לו, ואתה יכול לעבוד, והוא כאילו פשוט, נגיד, סתם דוגמה, קונפיג מאפ, או לא משנה איזה, איזה קומפוננטה קוברנטיסית, אתה יכול להגיד לו, ובסופו של דבר הוא עושה את זה, הוא עוטף בסופו של דבר קיוב-CTL אפליי, אז כל דבר שאתה יכול לעשות לו קיוב-CTL אפליי, זה יעבוד, וכנה לגלבי הלם. ממש, אם הבנתי נכון, אז ככה ממש ב-I-Level. טוב, אז בואו נעבור לנושא השלישי שלנו, אני לא יודע כמה זמן יש לנו אפילו. אז אני אנסה לקצר. אוקיי, אז הנושא השלישי שלנו הוא באזל. אז דיברנו על, על יכולת לעבוד עם קוברנט, עם, עם סקאפולד באמצעות הלם, דפלוימנט שהוא לא קיוב-CTL, ו, ועכשיו אני רוצה לדבר טיפה על, על בילטול שהוא טיפה אחר, בהקשר הזה, בהקשר של דוקר, אבל באופן כללי. וזה כאילו המפה שלנו עכשיו, אז אנחנו כזה עכשיו נשתמש בבאזל באמצעות, במקום ה-local docker daemon שלנו, ואני עוד שנייה אראה מה זה אומר, והלם זה פחות קריטי לגבי הדפליימנט כרגע. אז מה זה באזל? באזל זה אגנוסטיק בילטול שגוגל יצרו לבנות במונו ריפו מטורף של גוגל, לבנות ארטיפקטים בצורה סופר יעילה, ועבור כל השפות או כל הדברים, ועבור כל השפות שלהם וכל הדברים. עכשיו, איך באזל בגדול עובד? שבכל תיקייה יש באזל פייל, ואותו באזל פייל הוא סוג של טארגט. ומה זה הטארגט הזה? בסופו של דבר זה מלא dependencies אחד בשני, יש לך כאילו באזל פייל בסרוויס A ובאזל פייל בסרוויס B, והם מצביעים אחד על השני לדוגמה, אז אחד יכול לצרוך את השני. יכולים לחשוב על זה קצת כמו go import. עכשיו, מה מיוחד בדבר הזה? שבאזל יודע לקחת את הנקודה הספציפית ביותר באותו תיקייה או באותו ריפוזיטורי, אפילו אם זה מולטי ריפו, זה לא באמת משנה, הוא יודע לקחת את החתיכה הקטנה ביותר של הקוד שאתה צריך, לחבר את הכל תחת עץ dependencies, ואז הוא יודע לעשות קשינג גם בתוך העץ הזה לאותם טרגטים. במילים אחרות, הוא יודע לשים לב, הוא עושה קשינג לר בצורה סופר יעילה, כדי שאתה לא תצטרך כל פעם לקחת ולבנות את כל הארטיפקט בצורה שהיא לקחת ארטיפקט שלם, או, או נגיד אם זה דוקר אימג' או דוקר לרז, הוא בונה את זה כאילו בצורה בהרבה יותר גרניולרית. סתם אני אגיד לכם שבוויקס מפתחים המון בסקאלה, רוב הבקאנד שלנו כתוב בסקאלה, והשתמשו במייבן לפני שהגעתי, בשביל לבילד סיסטם, כאילו לבנות סקאלה. וזה לקח, אני חושב, לא רוצה להגיד שעות, אבל זה לקח מינימום שעה. כאילו, לבנות את כל הקוד ואת כל הבלגן הזה, אתה מדבר ב-O של שעות, ופה אתה מדבר ב-O של כמה דקות. אז באמת שבאזל זה הרצאה שלמה שאפשר לדבר עליה כאילו, ולי אין את כל הידע, אבל מה שאני רוצה להראות פה, זה את החיבור של זה עם סקאפולד. דרך אגב, באזל, אמרתי, זה היה זה של גוגל, בפנים קוראים לזה בלייז, בתוך גוגל, וכשהם הוציאו את זה החוצה הם קראו לזה באזל, ואני רוצה להראות לכם את החיבור של באזל באמצעות סקאפולד, ולמה זה כל כך מגניב בתהליך פיתוח הלוקלי. אז דרך אגב, אם אתם רוצים אחרי זה להעמיק בזה יותר, נגיד אובר משתמשים המון בגו עם באזל, וגם בגוגל מן הסתם, אם אתם רוצים להרחיב על זה ולמה זה טוב, יש על זה גם הרבה דיסקשן, למשל קוברנטיס יצאו מבאזל, אז זה היה קצת... כי זה, וזה כתוב בגו, אז כאילו היה שם נורא, זה היה פול ריקווסט מדהים רק לקרוא את זה. anyway, זה הדמו השלישי שלנו, ויש לנו פה שתי סרוויסים, נורא פשוט, סרוויס אחד וסרוויס שתיים. עכשיו, סרוויס אחד תלוי בסאם ובפקאג', וסרוויס שתיים תלוי בסאם ומול. שתי פקאג'ים נורא סטנדרטיים. עכשיו, אם אני משנה את סרוויס אחד, ראינו בסקאפולד, שהוא יבוא ויעשה לי רידיפלוי וידחוף את זה, וזה מקסים. כנה לגבי סרוויס 2, אבל מה קורה אם אני משנה את הדפנדנציז שהוא תלוי בהם?
מה קורה אם אני משנה את סם? אז אם אני משנה את סם, אני רוצה שסרוויס 1 וסרוויס 2 יעשה להם רירן, והוא ידפלט אותם. ואם אני משנה את מול, אני מצפה שרק סרוויס 2 ישתנה. עכשיו, ומעבר לזה, אתם תראו את ה, את ה, את ה, לא יודע אם מספיק להגיע לזה, אבל הקשינג הפנימי שהוא עושה שם בין השכבות. עכשיו, תנסו לחשוב כמה זה קשה לממש את זה, סקריפטולוגית, דוקר וכל הדבר, איך אתה מממש את זה שאתה עושה את הריברס לפקג'ז שאתה בעצם תלוי בהם בשתי סרוויסים. יש המון דרכים להכניס אותם לתוך האימג' וזה פחות הנושא, זה פחות קטע דב-אופסי. אלא אפילו ברמה הפיתוחית, כמה זה מבאס שאתה צריך להריץ וכל פעם לבדוק וכל הדבר הזה, ברגע שאתה תלוי, אתה משנה משהו שהרבה תלויים בו, ולא משהו אחד שאתה יודע שהוא תלוי בהרבה דברים. זה העבודה בהרבה יותר קשה. אז בואו נראה את הדמו השלישי והאחרון. אז אני אעשה... אז הכנתי מראש... ריפו מאוד קטן, אתם יכולים לראות שיש לי פה את סרוויס 1 וסרוויס 2, רואים דרך אגב? אני פשוט לא רואה את הקצה שמה. קול. אז זה כל הריפו שלי, זה כל הריפו, ממש לא מורכב. יש לי פה את סרוויס 1 כמו שאמרנו, וסרוויס 2, שבכל אחד מהם יש main.go. בסרוויס 1 אני תלוי רק בפקט שנקרא סם, ובסרוויס 2 אני תלוי בפקט שנקרא מול וסם כמו שאמרנו. ופה זה פקאג' מול הכי פשוט בעולם, A כפול B, ושם A פלוס B. Nothing fancy. ושמתי את הגו מוד שלי למעלה, אז בואו נראה את הסקאפולד רגע. אתם יודעים מה, לפני הסקאפולד אני רוצה לראות לכם רגע את הקבצים החדשים שהתווספו לנו פה. עכשיו כל הכאב ראש הזה שאתם רואים הוא מג'ונרט אוטומטית באמצעו כלי שנקרא גזל, אבל פחות ניכנס לזה. פשוט מה שחשוב לי להראות לכם זה שזה קבצי באזל. ובאזל, הקבצים האלה הם אגנוסטיים, זאת אומרת, זה לא משנה אם אתם עובדים בסקאלה או ב-Node.js או בלא משנה מה, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להגיד את ה-dependencies, במה אני תלוי, ואז הוא יודע לקחת את המינימום מאותו ארטיפקט ולהרכיב אותו תחת עץ כמו שאמרנו. אז אותם קבצי, אז אני חושב שהנקודה האחרונה שאני אגע בבאזל, זה הדבר הזה, סתם קראו לזה וויקס דוקר, אבל כל חבר כזה שאתם רואים, כל סקשן כזה, זה בעצם נקרא טארגט, אז אתם יכולים לראות שבאזל מה עושה בסופו של דבר, הוא בונה גו לייברי, ואז מאותו גו לייברי הוא עושה גו ביינרי, זה בסופו של דבר עוטף את כל הפקודות גו שאתם מכירים, ואז הוא לוקח את אותו גו ביינרי ומעמיס אותו לתוך קונטיינר, זה כל מה שבאזל עושה, הוא כאילו עושה סוג של, הוא עוטף את כל ה-build commands מאחורי הקלעים בצורה גנרית. אז scaffold יודע, זה ה-build שלנו, וזה ה-deploy, אז ה-deploy, כבר ראינו את זה לפני, זה פשוט לעשות הפניה לקבצי קוברנטיס, פחות מעניין, אבל אתם יכולים לראות שפה משהו השתנה. הקבצי image שלי, האימג'ים שלי, הם עכשיו סרוויס 1 וסרוויס 2, ואני עכשיו בונה אותם באמצעות באזל. אז בעצם עכשיו אני משנה את הצורת build שלי, עם כלי שונה. אז עכשיו אני אריץ scaffold dev, ונראה מה כל כך מעניין בקטע הזה של באזל, ולמה זה בכלל תורם לנו בחיים. אז עכשיו אני צריך להיות ב-VPN, כי אני מתחבר לבאזל חיצוני, סבבה. אז הוא הביא את זה יחסית נורא מהר, כמו שאתם ראיתם מקודם, סרוויס 1 וסרוויס 2, זה פחות מעניין כל הדבר הזה, אבל עכשיו בוא נעשה קצת שינויים. נגיד ב-main.go שלי, אני רוצה לשנות את זה לפונג אחד. אז תשימו לב מה קורה. מה אנחנו מצפים שיקרה? רק סרוויס אחד משתנה. וזה ברור, כי שיניתי את סרוויס אחד, אין סיבה שסרוויס שתיים משתנה. אבל אם אני משנה את סם, שזה מודיול, שכמה סרוויסים תלויים בו, ואני אעשה נגיד פה פלוס אחד, אז אתם יכולים לראות שגם סרוויס אחד וגם סרוויס שתיים השתנו. דרך אגב, ופה הוא עשה עבור סרוויס אחד פאונד, אז הוא לא בונה אותו באמת, אז בשביל זה כזה נורא מהיר, פה זה באזל, פה הוא כבר עושה את הבאזל בילד, וזהו, ואז הוא כבר עשה waiting for changes. עכשיו, מול זה רק משהו שסרוויס 2 או 1 תלוי בו, אז הוא אמור לבנות רק אותו. אז אתם יכולים לראות שפה רק סרוויס 2 נבנה, ובגלל שהוא מוצא את זה בקאשינג באזל, אז הוא בכלל לא בנה אותו אפילו.
הוא ידע לקחת רק את הלר הספציפי שהסרוויס היה תלוי בו, והוא רק אותו שינה. הוא אפילו לא היה צריך לבנות את הכל מההתחלה, כי יש לו את העץ בצורה חכמה. אז באזל זה עולם שלם, וקצרה העירייה, להגיד את כל הדברים על באזל בכזה מיטאפ קצר, אבל זה כלי סופר חזק, ובאמצעות סקאפולד בכלל זה עושה שינוי, זה עושה שינוי בתהליכי פיתוח הלוקלי בעיניי. אז זהו, אז מה זה סקאפולד? היה המון, זה היה הרצאה ליד גו, אבל באמת שזה שינה לי את הדרך שבה פיתחתי בגו, ובגלל זה חשוב לי להעביר לכם את ההרצאה הזאת. כי יכלתי עכשיו, הכנו לעשות הרצאה על ג'נריקס, וזה מגניב באמת לעשות ג'נריקס על גו, ואיך זה אמור להיות, ואיך זה ייכנס ב-1.8, וטירוף. אבל בסופו של דבר, בעבודה הלוקלית רוב הזמן, אתם עובדים עם הסביבה שלכם, וזה באמת מה שמשנה את הסביבה הלוקלית. שאלות. כאן זה להעלות את הריסורס, לעשות ממש קופי מדאטה בייס, אז אני חושב שבסופו של דבר, אתה כאילו, אז כאילו זו שאלה שהיא קצת שונה נראה לי בהקשר של סקאפולד, אלא באיך אתה רוצה לעשות אינג'קטינג לדאטה לפני שאתה עובד עם דאטה בייס. אז נראה לי, אז פה פחות זה הספציאליטה שלי, אני לא דאב-אופס וזה, אבל אם אני לא טועה, יש אינית פוד, זאת אומרת, ברגע שאתה מלא פוד, יש לו תהליך של אינית, אז אולי אתה יכול להזריק את זה שמה, ובאופן כללי אתה יכול לבדוק, נגיד אם אתה רוצה לפתור את זה רק על ידי קוד, אז אתה יכול לבדוק שאתה נמצא תחת פורט אנב, תחת פורט של דב, לא פורט סליחה, אנב, דב, ופשוט להזריק את הקוד הזה בצורה מסוימת, או בצורה, אבל לאו דווקא דרך סקאפולד. עוד שאלה? שאלות מהזום? כן, מאחורה. רגע, אבל הבחור פה? אני צריך לתת משהו שלא קשור ספציפית לסקאפולד, אם אתה במצב שבו אתה רוצה להריץ את הסרוויס שלך מול סרוויסים אחרים, אותו ריפו שרצית בקלאסטר קוברנטיס סטייג'ינג. סבבה, אז בסופו של דבר זה environment variables, זה בלי קשר לסקאפולד, אבל אפשר, אתה יכול בסופו של דבר להריץ סרוויס לוקלית, ולהפנות את ה-environment variables שלו, כמובן אתה צריך לפתוח את הפורטים ואת ה-security groups ואת כל הטררם הדב-אופסי, אבל אתה יכול להפנות את זה פשוט לסרוויסים שרצים חיצונית. אז אתה יכול להשתמש בסקאפולד לוקלית, עם סרוויס לוקלי, ושכל ה-environment variables יפנו לסטייג'ינג נגיד. אם נגיד יש לך config map שפשוט מפנה את ה-environment variables בצורה כזו או אחרת. בסדר? שנייה רגע, שאלה מהטליה. כן, כן, סבבה. אז אמרתי שאני לא מכיר את טילט, אז אולי רגע נראה שנייה מה זה. קטונתי מלעשות השוואה בשתי דקות, אבל בואו נראה שנייה רגע מה זה אומר. טילט, בטוח שאני אפילו כותב את זה נכון. טילט, תרצייה, יאללה. אני מכיר את דראפט, שדראפט זה של, דראפט נראה לי של מייקרוסופט. אז אני לא מכיר את טילט, נראה שזה קשור לאותו עולם. יש עוד חבר שנקרא דראפט נראה לי של, נרשום דראפט קוברנטיס. כן, אז אני לא, הנקודה היחידה שחשוב לי לומר לגבי טילט ואני לא מכיר את טילט, זה רק לבדוק אם הוא יודע לתמוך בכל הפלאגינים שיש לסקאפולד, כי סקאפולד הוא נורא פלאגבל, אז אין לי מושג עדיין במה זה תומך, אבל מה שחשוב לי לבדוק במידה ואני בודק את הכלים האלה, זה לבדוק שהם פלאגבל לפחות כמו סקאפולד. אם אני רוצה את באזל בלוקלי, אז אני רוצה שזה ייתן ידע את באזל, ואם אני רוצה שהוא יעבוד מול קוברנטיס מרוחק, אני רוצה שידע לעשות את זה גם. וגם, בקיצור, שהוא יהיה פלאגבל כמו סקאפולד, ואז לגמרי צריך לבדוק את זה, אני אבדוק את הכלי הזה לגמרי. אבל לצערי אני לא, אין לי את הידע לעשות השוואה. כן? אם יש לי מודול של גו, כן. אני עובד עליו, אני עושה PR, אוקיי. אני יכול לדעת מי הסרוויסים שמשתמשים בו, לעשות טריגר לביט מחדש של הסרוויסים,
להריסטט טים דיפלוי הכל. אתה מתכוון בתהליך CI או ב... האם זה עובדר, אני יכול להריץ CI/CD שלם, בזה שאני משנה מודול, שפרת סרוויסים שמשתמשים בו, מגיעים לפרודקשן ישירות, נלך כל הטסטים שלי. אז... פה זה כבר שאלה, יש צוות אצלנו שמה שהוא עושה זה באזל והוא אחראי גם על ה-CI, אז אל תתפוס אותי במילה כי אני לא בטוח לגבי זה, אבל אני חושב שהם יותר עושים את הקישור באמצעות הפרוטואים ולא באמצעות הבאזל עצמו בהקשר של במי אני דפנדנט באיזה סרוויס. אז אני לא רוצה להגיד משהו שאני לא בטוח בו, אני יכול לבדוק לך את זה, אבל אחרי המיטאפ אם תרצה תתן לי פינג ואני אבדוק לך את זה עם החבר'ה שיותר מכירים את זה. עוד שאלות, חברים? זהו. כמה פעמים הוא מתחיל, כאילו כל פרוטו מתחיל לעשות? אז אני חושב שהוא, יש לו איזה, הוא לא עושה את זה on key press, אני חושב שהוא עושה את זה, כאילו ברגע שאתה עוזב את ה, כאילו זה כזה שנייה ומחכה, זה פשוט נראה לי הגדעה של ה-IDE יותר, כאילו, תלוי אם אתה משתמש ב-VS Code או ב-IntelliJ, אז זהו, אז יש, כאילו, אני חושב שזה כל סייב מן הסתם, אבל הרבה פעמים, אני נגיד משתמש באוטו סייב, ב-VS Code, אז כנראה שזה לפי האסטרטגיה של VS Code, רק אז הוא עושה את זה. אתה יכול נגיד לשנות ב-VS Code שלא תהיה באוטו סייב, ואז אתה יכול פשוט לעשות סייב, ואז הוא יעשה את זה. אז נראה לי שאתה עושה אוטו סייב, אתה די תלוי במה שה-ID קבע לך. אתה מסתדר ככה על זה, לא? כן, אני מפתח וכיף לי. עוד שאלות? טוב חברים, תודה רבה לכם.